שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי. בן אדם שואל, לא אוהבים אותי, מה לעשות? זאת אומרת, בן אדם מרגיש שלא אוהבים אותו, והוא שואל בעצם מה לעשות כדי שיאהבו אותו. ובעצם נסביר, מה שהאדם באמת רוצה זה לאהוב את עצמו. כי אם היית אוהב את עצמך, אז לא אכפת לך אם אוהבים אותך או לא. אלא מה? כאשר אוהבים אותך, זה גורם לך לאהוב את עצמך יותר. כי אתה אומר לעצמך, אני לא יודע אם אני טוב או לא, אבל אם כולם אוהבים אותי, אז כנראה שיש בי משהו טוב. והדבר הזה גורם לאדם לאהוב את עצמו יותר. בעצם מה שאדם מחפש זה לאהוב את עצמו. והשאלה זה בעצם מה עכשיו צריך לעשות האדם כאשר הוא מרגיש שלא אוהבים אותו. ויש פה שתי בשורות. הבשורה טובה ובשורה רעה. שגם הבשורה רעה היא לא באמת רעה, היא בשורה טובה, אבל נסביר את העניין. הבשורה האמיתית היא שלא רק שלא אוהבים אותך, אלא שאף אחד אף פעם לא אהב אותך וגם לא יאהב אותך. כי כל האנשים בעולם אוהבים רק את עצמם, וכפי שהסברנו יותר מפעם אחת, האדם אף פעם לא אוהב אף אחד אחר באמת. והסברנו כבר שמצד האמת הפנימית של המציאות כולם אוהבים את כולם כל הזמן. אבל אף על פי כן, ברמה של הנפרדות, ברמה של העולם שלנו, אין דבר כזה אהבה אמיתית. כי כל האהבה שקיימת בעולם היא כולל כל אהבה שקיימת בעולם, ובכלל זה כל אהבות שקיימות בעולם, כולם הן נקראות אהבות שתלויות בדבר. כי יש שני סוגי אהבה. יש אהבה שנובעת מהבנת המהות של המציאות. זאת אומרת, אם האדם, כשהוא מסתכל על משהו אחר, הוא מרגיש ויודע שהדבר האחר הוא עצמו ממש. זאת אומרת, אם כשבן אדם אומר אני ואתה, וכשהוא אומר את המילה אתה, הוא יודע שמצד האמת האני והאחר הם בכלל ישות אחת, אז ורק אז הוא אוהב את כל העולם באהבה עצמית, אמיתית, שאינה תלויה בדבר. זאת אומרת, אם האדם מגיע לאחדות של המציאות, למהות של המציאות, לפנימיות של המציאות, אז האהבה שלו למציאות היא אהבה עצמית. זאת אומרת, כשהוא רואה משהו רע, או כשהוא רואה מישהו אחר, או כל דבר בדבר שהוא רואה, הוא רואה מישהו זר. כשהוא אוהב אותו, הוא בעצם אוהב את עצמו. כי כשאדם אומר אני, אם כשהוא אומר אני, הוא מבין שהאני שלו זה המציאות, אז כל מה שקרה במציאות הוא אוהב אותו, כי הוא אוהב אהבה עצמית. אומרת, המציאות לדוגמה אוהבת את הכל. איך יודעים שהיא אוהבת את הכל? כי זה היא עצמה. לא שייך שהיא לא אוהב את עצמה, היא אוהבת את עצמה. היא מקבלת את עצמה, עובדה שהיא ככה. בין כך ובין כך היא שלמה עם עצמה. והרעיון הוא שרק מי ש מרגיש את האחדות של המציאות מהפנימיות, רק הוא בעצם יכול לאהוב מישהו אחר באהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בדבר. זאת אומרת, לא רק שהוא אוהב אותו, לא רק שהוא גם אוהב אותו, הוא גם אוהב אותו באהבה עצמית. זאת אומרת, כמו שהוא אוהב את עצמו, ואהבת לרעך כמוך ממש. הוא אוהב את חברו בדיוק כפי שהוא אוהב את עצמו. למה בדיוק כפי שהוא אוהב את עצמו? כי מצד האמת אין הבדל בכלל בינו לבין חברו. ובנוסף לכך, זה גם אהבה אמיתית. למה זה אהבה אמיתית? אהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר. למה זה אהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר? מאחר שבשורש של המציאות אין הבדל בין טוב לרע, ואין הבדל בין שום דבר לשום דבר. וכשאין הבדל בין שום דבר לשום דבר, אז לא שייך להגיד, אני אוהב אותך בתנאי ש. כי אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. וזאת בעצם הבשורה הטובה. הטובה היא שאם בן אדם יתבונן במציאות עד הסוף, הוא יגלה שמצד האמת האהבה האינסופית שכולם אוהבים את כולם כבר קיימת. זאת אומרת, אם האדם יחפש את האמת באמת, הוא יבין שמעולם לא היה מצב שלא אהבו אותו. זאת אומרת, כולם אוהבים אותו כל הזמן, את מישהו באמת, כי כולם אוהבים את עצמם ברמה כלשהי לפחות. כולם בסופו של דבר בפנימיות אוהבים את עצמם. על זה הרי הבסיס של כל האהבה. ובמילה, כשמישהו אוהב את עצמו, בעצם אוהב אותך, כי הכל זה אחד. ולכן כולם אוהבים אותך תמיד. והרעיון הוא שכאשר האדם מבין את זה, אז גם הוא, כשאדם מבין שהכל אחד, שהוא מחפש את האמת, מבין שהכל אחד, אז גם הוא אוהב את הכל באהבה שלמה, וגם הוא יודע שכולם אוהבים אותו באהבה שלמה, כי זה הכל ישות אחת ממש. זה העניין הטוב. עכשיו, בחיצונית, בן אדם צריך לזכור שמצד אמת, אף אחד לא באמת אוהב אותך, כי אין דבר כזה בעולם שלנו אהבה אמיתית. כי כל זמן שבן אדם יודע להבדיל בין טוב לרע, זאת אומרת, כל זמן שיש אצל האדם זה טוב וזה רע, זה אומר שהוא לא יכול לאהוב אותך באהבה שאינה תלויה בדבר. ולמה? כי כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, בעצם זה אומר שהוא אוהב את הטוב ולא אוהב את הרע. כי אם אתה אוהב את הטוב ואת הרע, אז למה אתה אומר שזה טוב וזה רע? אם אתה אוהב את שתיהם באותו מידה, למה זה טוב וזה רע?
אלא מה? אתה אומר, לא, זה טוב וזה רע, את זה אני אוהב, את זה אני אוהב פחות, את זה אני אוהב, את זה אני לא אוהב. ומאחר שיש משהו אחד במציאות שאתה לא אוהב אותו, את מה אתה בעצם לא אוהב? אתה לא אוהב את הרע. עכשיו, בכל אדם ואדם ובכל דבר ודבר, תמיד יהיה לפחות חיסרון אחד כלשהו. אין שום דבר שקיים במציאות שאין בו, שיש בו שלמות. כי כל דבר שהוא קיים, הוא בעצם נפרד משאר הדברים. כל דבר שקיים, הוא בעצם נפרד משאר הדברים. ובחצי משפט נגיד שגם האחדות היא לא שלמות, כי היא נפרדת מהנפרדות. רק האחדות והנפרדות ביחד, רק הם השלמות. אבל גם האחדות, גם האין סוף, גם הוא חסר, הוא חסר את הסוף. גם לא יש חיסרון שהוא לא סוף. ורק החיבור של האין סוף והסוף זה השלמות. בכל מקרה, וזה אבל עניין אחר, בכל מקרה, כל דבר ודבר שקיים בעולם יש בו גם טוב וגם רע. כי כל דבר ודבר שקיים בעולם יש בו חיסרון כלשהו. וממילא זה אומר שאף אחד, אף פעם ברמה של העולם שלנו, לא יכול לאהוב בחיצוניות של המציאות שום דבר באהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר. למה? כי עצם זה שאתה לא אוהב את הרע, זה אומר שאתה אוהב עם תנאי. כי מה יקרה אם אותו דבר רע שאתה לא אוהב יהיה באותו אדם שאותו אתה אומר שאתה אוהב? זאת אומרת, גם בן אדם שאומר אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את עצמי, אפילו בן אדם נגיד שאוהב את הגוף שלו, למה אתה אוהב? גם את הגוף שלך אתה אוהב על תנאי. אם נגיד תהיה לבן אדם מחלה ביד שלו והמחלה הזאת תהיה סופנית, באותו רגע הוא מפסיק לאהוב את היד. נכון שהוא אוהב את היד, אבל זה אהבה על תנאי. הוא יחתוך את היד כדי לא לפגוע בשאר הגוף. זאת אומרת שגם אפילו האהבה שהאדם אוהב את הגוף שלו, גם זה אהבה על תנאי. ואני אגיד יותר מזה, אפילו האהבה שהאדם אוהב את החיים שלו, גם את זה הוא אוהב על תנאי. כי יש הרבה מצבים שבן אדם אומר, בשביל הדבר הזה וזה אני מוכן למות, כמו חייל שאומר, אני בשביל הדבר הזה מוכן למות. זאת אומרת שגם את החיים שלך אתה אוהב אותם רק בתנאי. כי אם היית אוהב את החיים שלך בלי שום תנאי, ואת אומר, בכל מחיר החיים שלי אני רוצה אותם, אז למה אתה מוכן למות בשביל מישהו או בשביל ערך כלשהו? לא, אתה אומר, סליחה, אני מאוד אוהב את החיים שלי, אבל יש דבר אחר שאני אוהב אותו יותר. זאת אומרת שאתה לא באמת אוהב את החיים שלך, כי זה על תנאי, בתנאי שזה לא מתנגש עם דבר אחר. זאת אומרת, בן אדם לדוגמה שמוכן למות עבור משהו, זה אומר שהוא את החיים שלו אוהב על תנאי, הוא אוהב בתנאי שיהיה מציאות כזו או אחרת. כי אם המציאות תהיה כך או אחרת, אז הוא בשביל זה הוא מוכן למות. וממילא זה אומר שכל האהבות שיש בעולם הם אהבות על תנאי. ועל ידי ומי שרוצה להגיע לאהבה אמיתית, הוא צריך לחפש את המהות של המציאות, ששם בעצם הכל אחד. אבל כל זמן שהאדם לא הגיע להבנת המהות של המציאות ולא הבין שהכל אחד, ממילא כל האהבות שלו, אפילו האהבה של בעל אשתו, אהבה של אמא לילדיה, אפילו אהבה של האדם לגוף שלו, אפילו אהבה של האדם את החיים שלו, אפילו אהבת האדם את עצמו, הרי גם את עצמו בן אדם אוהב על תנאי. מה זאת אומרת? כי בן אדם אומר, אני אוהב את עצמי בתנאי ש... בתנאי שאני מצליח, בתנאי שאני חכם, בתנאי שככה, בתנאי שככה. אם בן אדם היה חושב שהוא האדם הכי רע בעולם, ובנוסף לכך הוא היה לא אוהב דברים רעים, ממילא הוא לא יכול לאהוב את עצמו. כי אם אתה לא אוהב דברים רעים, ובעצם זה שאתה קיים, בן אדם צריך להבין שבעצם זה שהוא קיים יש דבר רע. מה רע בכך שאתה קיים? בעצם זה שאתה אומר את המילה אני, יש בזה דבר רע. מה רע בכך שאתה אומר את המילה אני? כי אם יש אני, יש לא אני. זאת אומרת שיש בחיסרון. אני חסר את מה שלא אני, הדבר חסר את מה שהוא לא. וממילא זה אומר שבכל דבר ודבר שיש בעולם יש חיסרון. ורק מי שמסוגל לאהוב את הטוב ואת הרע באותו מידה מצד המהות של המציאות, רק הוא אוהב את עצמו באהבה אמיתית, באהבה עצמית אמיתית. וממילא הוא גם אוהב את כל שאר המציאות באהבה עצמית אמיתית. ונסכם, השאלה הייתה, לא אוהבים אותי, מה לעשות? התשובה היא, תנסה לחפש את האמת של המציאות. ואם תחפש את האמת של המציאות, קודם כל אל תחפש אהבה בחוץ, כי אין דבר כזה אהבה בחוץ, כי אף אחד לא אוהב אותך באמת, ואף אחד גם לא יכול לאהוב אותך באמת כל זמן שהוא חושב שיש טוב ורע. וכי עצם זה שאתה קיים, בכל דבר תמיד יש חיסרון. ומישהו שאומר אני לא מוכן לאהוב את הרע, זה אומר שהוא גם לא מוכן לאהוב אותך, כי תמיד יהיה בך חיסרון כלשהו. ומה שאתה צריך לעשות זה פשוט לחפש את האמת. ואם תחפש אותה מספיק ותבין בסופו של דבר שהטוב והרע הם מתהווים מישות אחת, על ידי זה אתה גם תבין שכולם בפנימיות של המציאות אוהבים אותך באמת, כי הכל זה ישות אחת, וגם אתה תאהב את כולם באהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בדבר. ושיהיה לכולם המשך יום של אהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בדבר. תודה.